ראית אותי בכלל דבר מהרבה? איפה ראית? בווידאו. אוקיי, איפה? בבית הכנסת שלכם? כן. מעניין, למה אני לא ראיתי את זה? באיזה מסגרת, זה ג'ם, מה שברים ב... לא, דווקא, לראות את מלכנו דווקא. אהה, תראי. מה הרבה אומר? הוא מגיע לאיזה נושא זה, הספרים? הוא אומר לך... אתה הולך לפי נושאים זה הולך בדרך כלל, לא? הוא אומר לך זה על הספרים. להיות מלכינו זה לא לפי נושאים. הוא נתן לך עוד דולר, הוא נתן לך דולר, ואז הוא קרא לך. אה, כן, זה היה בבית שלו. ואז הוא קרא לך, ואז הוא נתן לך... הוא אומר לך זה לחיבורים הלכתיים, אתה מחבר חיבורים הלכתיים. נכון, נכון. במין שאלה כזאת. זה הרי בהלוך עשה לצרוך עשה אומר היו לך יותר שערות לבנות מה? יותר שערות שחורות סביר להניח זה היה בשנה שער בהתפלל בבית אז זה היה ממתת כנראה כן, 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 יכול להיות, כן אחרי התפילה היו עוברים מהסלון של הרבי רבי עומד בפת, בכניסה בין הסלון לפינת האוכל, למטבח ומשם יוצאים עוד את הדלת החוץ על הסיידור, לדלת האחורית של, ה... של הבניין. ועברתי, ואתה גדול ואמר את הברכות הרגילות, יפוץ למסר חוץ, פסקי דינים. כשיצאתי כבר החוץ, הייתי כבר מאחורי הקיר, הייתי כבר בדשא שם מאחורי, בקושי שמעתי, הפרקש! שמעתי את הכל, הפרקש! חזרתי מהר. אז הרבי שואל אותי מה שאתה אומר, אם אתה רפואה כשיש שם חבר אז אמרתי כן, אז הרבי אומר נו, שלכם הלוך עשה לצרוך אז הרבי הלכות הנצרכות ואז נותן לי עוד פעם דולה ואומר שברכות על זה את כל הלשונות שהיו כי זה היה משהו מאוד מיוחד אצל הרבי אין פספוסים זה יוצר מצב כאילו כדי שזה יהיה מודגש יותר התשומת לב שלו ככה הסבירו לי אז ובכן, אנחנו בבנותינו הרבים לומדים היום את הלכות תשעת הימים. פעם היו אוכלים תג, אתה מכיר את זה? אוכלים תג, הבחורי ישיבה לא היה חדר אוכל. אוכלים ימים, אוכלים תג. אז יום פלוניץ, הוא בא לבוס פלוני, יום פלוניץ, על אלמוני וככה היה, גם אפילו פה בירושלים היה ככה, באירופה זה בטח היה ככה אז מספרים על אחד מהצוות, צריך לשאול, שאל את הבחור איפה אתה אוכל, איך יש טייק? זה אשר אוף דה נאן טייק? אוכל את תשעת הימים אז מקווים שבעזרת השם הכל יהיה בשמחה וטוב לבוב וכל המתאבל על ירושלים, אם חס ושלום נצטרך עדיין להתאבל, זוכה והורה בשמחתה שנאמר סיסו איתה מסוס מי? כל המתאבלים עליה והשבוע שחל בו תשעה באב חמור יותר מכללות תשעת הימים כידוע תשעת הימים יש בזה כתוב בגמרא, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה, כן? אז יש דברים שהם בפירוש מי שנכנס אב אבל יש הרבה דברים שלמשל במנהגים של אחינו בני ישראל הספרדים אז בשר, יין, זה רק הגבלות בשבוע שחל בו תשעה באב ועוד כמה וכמה דברים וגם בהמשך השיעור אנחנו נראה דברים מסוימים, מצבי שעתת חג שונים שמקילים יותר בשעה תשעת הימים מאשר בשבוע שחל בו תשעה באב אז כשתשעה באב חל ביום ראשון אין שבוע שחל בו תשעה באב זהו, כל השבוע, שבת, זה
עדיין לא תשעה באב. אז ביום ראשון, אז אין שבוע שחל בו תשעה באב, אז כל העניינים שלא נוהגים בשעה תשעת הימים, אלא שבשבוע שחל תשעה באב, אז פשוט לא נוהגים. השנה שחל בשבת ונדחה ליום ראשון, פה יש דיבורים שקל וטר, נחלקו הפוסקים, האם יש שבוע שחל בו תשעה באב, כיוון ששבת זה תשעה באב, זה שלא צמים, כי בשבת אסור לעצום, אבל... ואחרים טוענים לא. שבוע שחל בו תשעה באב, פשוט השבוע שחל בו צום תשעה באב. וכנראה שהדעת רובם של הפוסקים, שגם בקביעות כזאת כמו השנה, אין שבוע שחל בו תשעה באב. כל פנים אנחנו נראה להלן, איפה במתי אנחנו משתמשים בקולות שמחלקות בין תשעת הימים לשבוע שחל בו תשעה באב. אז כפי שאמרנו לשון הגמרא, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה, הגמרא ממשיכה, וכשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך שמשנכנס אדר מרבים בשמחה. אז באמת אחד מהילדים שלי אומר לי שבעצם בדף הרייכאפ אנחנו בימים האחרונים של מרבים בשמחה, כי הרב תמיד מדבר אחרי פורים שכיוון שנכנס אדר מרבים בשמחה, ומיום ליום מרבים עוד ועוד ועוד, ולא כתוב שמפסיקים, כלומר ככל שממשיך זה עדיין, אז זה עדיין מרבים עוד ועוד ועוד ועוד. אז מתי עד מוסי, מתי נוחתים? הנחיתה היא בתשעה באב, בראש חודש אב, שאז כתוב בפורש שממעטים בשמחה. אז מתחילים להתחילים קצת ריברס. דפנה רייכאפ, אנחנו נמצאים בימים שהשיא שלה מרבים בשמחה הם עכשיו הימים הללו. אז מה נעשה? מה שכתוב בגמרא זה מסע ומתן של שמחה, ועוד מספר דברים שנגיד בהמשך. מה זה מסע ומתן של שמחה? אז כתוב שגגון קניית ומכירת תכשיטים, שזה אסורה מן הדין. יש הפוסקים שאומרים שבזמננו לא צריך לסגור את חנויות התכשיטים, מכיוון שהמצב הוא שכל כמה שמרוויחים לא מתעשרים, עדיין נמצאים במצב שמה שמרוויחים זה נחשב כדי חיותו. אוקיי, אז כל אחד ידון לעצמו האם ובאיזה מצב הוא נמצא. כתוב אבל דברים אחרים בפוסקים וכותבים שכל דבר שהוא לא נחוץ לשימוש והמטרה היא רק לתוספת ההנאה ותענוג, גם כן להימנע מלקנות בימים הלילה. זה גם כן, זה נקרא ממעטים במסע. דוגמה למשל, רוצים לקנות מחשב, כן? אז אם זה נדרש לעבודה, נדרש לשימוש, אז כמובן אין בעיה בתשעת הימים לקנות. אבל אם מדובר להנאה ותענוג, מחשב שנדרש למשחקים או לצפייה בתמונות וסרטונים וכל מיני דברים באופן הקשר והטהור והבוטה וכו', אבל זה כבר נקרא לתוספת הענאה ותענוג, אז נמנע מלקנות את זה בתשעת הימים. זה בכלל במסע ומתן שהוא לא חשוב, זה מה שנקרא מסע ומתן של שמחה. בניין של שמחה, כתוב בגמרא שעשו בניין של שמחה, והפירוש המעשי זה בנייה שהיא לא לצורך מגורים, זה ליופי והרחבה לבד, כפי שמובן שם הדוגמה, מין מרפסת שזה רק יוצאים שם ליהנות מהגינה ומהצמחייה ומהאוויר הטוב, זה לא נדרש לצורך המגורים. אז בנייה כזאת, אז גם כן נמנעים לעשות בתשעת הימים, זה נקרא בנייה של שמחה, אלא אם כן מדובר מצבי הפסד, שמשהו מתקלקל, משהו נשבר, ואם אנחנו לא נתקן את זה, אז זה יכול להתקלקל עוד יותר, אז זה נחשב כבר לעניין של הפסד. כשמדובר בבנייה לצורכי רבים, כתוב שמותר כל סוגי הבנייה בלי הגבלות, וכל שכן כשיש גם צורך מצווה, בית הכנסת, תלמוד תורה, ולא דברים שנדרשים לתפילה בבית הכנסת, ליופי של הבית הכנסת לעשות כל מיני דברים, אז גם כן בבנייה של מצווה ובנייה של
של איך אמרנו, גם בנייה של מצווה וגם בנייה של צורכי רבים, אז בוודאי בדברים הללו מותר. ומה שעוד כתוב שאסור זה ציור וכיור. ציור זה כפשוטו, גם לצייר וגם לצבוע ולסייד נחשב לציור, שזה אסור בתשעת הימים, וכיור זה עבודות שעושים תבליטים שונים, שהיום פחות, אולי לפי המוד החוזר, כמו אתה שיפוצניק, זה חוזר, עושים, כן, כל מיני תבליטים, איפה שהג'ירנדה, איפה שה... זה סטוקו, כן, או בפינות, כן, יש כל מיני תבליטים שונים בבית, שיוצרים אותם מהחימר וכיוצא בזה, זה נקרא קיור. אז בגמרא כתוב בשולחן ערוך שזה אסור הם בבניין והם בעץ, כן? אז היום אנחנו הכל אצלנו הולך כבר מדביקים את זה לשולחן, פעם היה פוליטורה, זוכרים פוליטורה? מהמבוגרים בקהל זוכרים בטח, היה בכל חדר בבית כזה, גם בקבוקון, שבארון יהיה דפוק, צובעים קצת עם הפוליטורה עושים לארון, אבל השולחנות הכל היה צבוע. אז זה נקרא ציור של, של או שקיור, זה גם כן תבליטים על מיטות שעושים על המשענת של המיטה או כן, כל מיני דברים, תבליטים. אז הציור וקיור עשו הם, הם בבניין והם בריהוט, אבל זה לא הכוונה לצייר, לצייר אני שוב. שאוהב לצייר, יכול... מי שמזמין אותי. לצייר בימים האלה מי שמזמין לזה. אותי מה אכפת לי? אתה אבל כיושב פשוט כך הרבה שנים, אתה יודע שאנחנו בדרך כלל לא מפספסים שאלות כאלה, אנחנו כבר הולכים להגיד את זה. אז בהמשלך לזה רשום אצלי באמת כאן כשמדובר על הבנייה, אז אתה לא צריך לשאול אתה צריך את הבנייה הזאת למגורים, או שזה ככה בשביל הכיף אתה צריך עוד חדר, סתם ככה בשביל לשבת חדר טלוויזיה. אבל בנוגע לציור וקיור כתוב במפורש ככה, שאם מישהו סיכמו איתו על תאריך מסוים שיבוא לעשות את העבודה הזאת, ומסתבר שזה חל בימים הללו, אז אם הוא צפוי להפסד רציני, אז אפשר להקל. אבל אם לא, ודאי אומר, אתה אומר לו, ודאי, אוי, לא שמתי לב שזה חל בימים האלה. אכפת לך שאני אבוא אליך להתחיל את העבודה אחרי החג? נקרא לזה חג, זה הכי טוב, זה סגולה. אחרי החג, אז אם הוא אומר כן, ואתה לא עושה הפסדים, אז למשל אם אתה, ברוך השם, הקדוש ברוך הזה, שאתה, יש לך מלא הזמנות כל הזמן. אם אתה דוחות על אחרי החג, אתה צריך שם למישהו אחרי לדחות על החג, בלגנים, ויצא לך בסוף שמישהו יוצא לך מהמערכת, אז זה נקרא הפסד, ולפעם במחירים שלך. שלמה פרופסור, זה תלוי. יש אנשים שאתה מזמין, אתה חושב שזמנת דוקטור, אבל פתאום מסתבר שזמנת פרופסור. שלמה שם על עבודה טובה בשנכון, נכון, זו עבודה יציבה שאתה צריך לקרוא לו לתיקונים. נמשיך הלאה. בנוגע לקנות דירה או לעבור דירה, הרב כותב כך, אני מצטט את לשון קודשו של הרב, יש שתי תשובות של הרב. תשובה אחת הוא אומר ככה, היה טוב לו עשיתם זאת לאחר 15 באב, אם ניתן לחכות עד אז. כלומר, לא רק לחכות עד לעשירי או 11 באב, אלא לצאת מכל המעגל הזה של הימים הקודרים. כלומר, ב-15 באב כתוב להיו ימים טובים לישראל, מתחיל אז התהליך הגדול של ימי הרחמים, אם אפשר. והרב מקדים ואומר ככה כבר בדרך המשך, הרב, לפני שתעבירו לשם את הרהיטים, תכניסו לדירה סידור חומש תהילים ותניא. זה לא קשור דווקא למקרה הזה, זה סתם כדאי לדעת כשאנחנו מדברים. במקום אחר הרב כותב הרב, ולשאלתו בנוגע לקביעת מועד לכניסה לדירה החדשה,
הפי מאמר רבותן זיכרונן לברכה הידוע. מה זה הידוע? שמי שנכנס אב ממתים בשמחה. כלומר זה מדובר כל החודש, מי שנכנס אב ממתים בשמחה. אז אומר הרב, הפי מאמר חזל הידוע, ואם אפשר לא בחודש זה, כי אם בחודש אלול הוא חודש הרחמים, אם זה אפשר מהנכון הוא, מהראוי. כלומר שכל החודש הזה יש לו את החותמת, את הכותרת הזאת שנכנס אב. אז זה שתי מכתבים של הרב, כמובן כל אחד דן לגופו. יש מצבים שאי אפשר לחכות בכלל, אז הרב בכלל כותב אם אפשר, וכאשר זה אפשרי בכלל, אז יש בזה שתי תאריכים, יש מ-15 בו, ואלול, תלוי לפי האפשרויות בשטח. בנוגע לקנות דירה, כן? לקנות דירה, אז יש פוסקים שכתבו שלמרות שאין איסור בדבר, זה כותב המקור החיים, שכבר ציטטתי, ונדמה לי בשיעור קודם, שזה הבעל החבסיור, שהיה אחד מהגאונים המופלאים, רואים הספרי השו"ת שלו, שהאדמו"ר הזקן מצטט אותו בשלילת שו"ת שלו, בשולחן ערוך, האדמו"ר הזקן מביא אותו, את החבסיור, הוא חי לפני 300 שנה פלוס יותר אפילו. אז הוא חיבר ספר גדול על שולחן ערוך אור החיים, שכפי שסיפרתי, מכון ירושלים הוציא אותו לאור, זה ספר כזה עבה על שולחן ערוך אור החיים, אבל הכל תלוי במזל, כתוב אפילו ספר תורה של בייר חל, לפועל רק בשנים האחרונות הוא ניגל מכתב יד, והוא כותב שלמרות שהן ניסו לעבוד דירה בימים הללו, אבל מכל מקום לא מסמנה מילתה, סמנה של סימן טוב, זה לא, זה ימי, כאילו כמו שמענו פעם, לעבוד דירה זה לא סתם בתהליך של שיניתי, היום אני פה, עכשיו אני שם. זה משנה מקום, משנה מזל, וכלשון הרב בברכותיו להעברת דירה, הנה יהי רצון, מענה על מכתבו, שאתה מספר על העברת הדירה, יהי רצון השם יתברך, שמשנה מקום, משנה מזל, לטובה ולברכה, בגשמיות וברוחניות. ככה הלשון של הרב במכתבים, אם זה אנחנו צריכים לקבל פעם מכתב כזה. הכל פנים, אז זה אומר, זה לא מסמנה מילתא, זה ימים שלא, ימים הנעימים לדבר הזה, ועדיף לדחות אחרי הימים, אלא אם כן מדובר במקום הפסד, אדם גר בשכירות חודשית, או שהתתך הגדולה גרים ממש במצב שכל יום של המגורים זה בלגני, ואין איפה לישון ולהשליף את הילדים וכו', וסוף סוף אפשר כבר לצאת מלאמץ על המרחה. כל דבר כדאי לעשות שאלת חכם, כי אדם נוגע לעצמו, ולראות אם באמת זה המצב. כתוב גם כן עוד דבר שאסור, אז אנחנו כבר אמרנו בניין של שמחה, מסע ומתן של שמחה, ועכשיו הגענו לנטיעה של שמחה. מה זה נטיעה של שמחה? אז כתוב בשולחן ערוך שזה אסור בימים הללו. זה הגדרה, זה כל נטיעה שהיא לנוי בלבד. פרחים, דשא וכיוצא בזה, לא לעשות את זה בימים הללו. אבל מותר לטפל בצמחים הקיימים. אם יש לך דשא בחצר או פרחים וזקוקים לטיפול של הגנן, בפירוש כן. לא, מדברים עכשיו לעשות את הנטייה. צריכים לעשות דשא. או יופי, עכשיו חופש, נקרא לגננים ויעשו לנו את הגינה בחצר. סטופ. אם מדובר בעצי פרי או בנטיית עגבניות ופלפלים וחצילים, בסדר, לאכילה. אבל נטייה של נוי בלבד, פרחים, דשא כיוצא בזה, לא. אם נטיית הפרחים לצורך פרנסה, אדם שזה הפרנסה שלו, הוא מוכר פרחים, אבל את הפרחים הללו, יש לו שטחים איפה שהוא נוטע את הפרחים, ואחרי כן כותפים אותם ומשווקים אותם לכל מיני אירועים שצריכים פרחים. אז זה מותר, כן, לצורך פרנסה מותר, אבל אם מדובר נטייה סתם בשבילי, לנוי שלי, חצר יפה וכיוצא בזה, לא בימים הללו. בנוגע לקנייה, אמרנו מקודם שקנייה של דברים של רעה ותענוג, שאין בהם סיבה דווקא עכשיו, זה לא חייב להיות דווקא עכשיו, אז לדחות את זה לאחרי,
אז בנוגע לקנות בגדים חדשים, כתוב במפורש בשולחן ערוך שאסור, אפילו שזה כדי ללבוש אחרי תשעה באב, ועצם קניית הבגדים החדשים אסורה. אז אנחנו עכשיו עדיין לא הגענו לראש חודש אב, זה יהיה ביום חמישי בעזרת השם, אז כל מי שיש לו בתוכנית לקנות בגדים חדשים, שצריך לעשות את זה עכשיו, עד יום שישי, עד ראש חודש אב. מראש חודש אב, אסור לקנות בגדים חדשים, אפילו כדי לא לאפשר אחרי תשעה באב. אלא אם כן מדובר במצבי הפסד, אם קיים חשש סביר, לא סתם אני אומר, אולי זה יהיה, יתייקר, אולי לא יהיה, יש חשש סביר שמה שרוצה עכשיו לקנות, יתייקר אחרי תשעה באב. עכשיו יש לי הזדמנות לקנות איזשהו במחיר מציאה, ואחרי כן כבר לא יהיה את זה, זה רק עכשיו בימים הללו, או שעכשיו יש איזשהו מה שקורה מציאס, בחירת חיסול וכי הצבע הזה, אם אתה לא קונה עכשיו, אחרי כן אין 50% הנחה. מותר לקנות גם בימים הללו. או כפי שאמרתי כבר פעם בשיעור אחר, שלפעמים יש מצב שזה לא מחיר מיוחד, ולא שלא יהיה את זה אחרי. רק פשוט. אנחנו סוחרים עושים את זה פשוט, כותבים, ההנחות הן עד חלק ישר באחר. לא, בסדר. ואז הוא משנה. אנחנו לא בצד של המוכרים, אתה בצד של המוכרים. אבל אנחנו בצד של הקונים, אנחנו רואים את החנות הנעליים שלך פה במרכז כלל. רואים שכתוב שעד אפשר לקנות, יש 50% הלכה, רצים מהר וקונים. עכשיו, גם אם לא מדובר במציאה, אלא הפריט שאני רוצה לקנות זה משהו שהוא לא מצוי. עכשיו נוצרה הזדמנות לקנות, זה לא ינצל את זה, זה לא ימצא אחר כך. זה גם כמותר, אני יודעתי, לא ראיתי את זה בפוסקים, אני אומר את זה מפורש, אל תחפשו את זה, תחפשו כן, אני לא מצאתי בפוסקים. פוסקים מדברים כל הזמן על מצב שיתייקר, או שיש איזשהו הוזלות מיוחדות, אבל מה שנקרא זיל בתר טעמה. מה הטעם? כל הטעם זה שזה, או שאתה קונה או שאתה מפסיד. אז אם אני נמצא עכשיו בדיוק, אני נמצא באיפשהו, באיזשהו מקום, שאני לא נמצא שם בדרך כלל, יצא לי לנסוע לזה. והנה אני רואה פה משהו שאני מחפש כבר המון זמן, וזה לא, אין להשיג את זה. הנה פה יש הזדמנות עכשיו לקנות את זה, אז אני יודעתי זה לא שונה מהמצבים שאמרנו מקודם, זה גם כמותר. רעיתים חדשים גם כן אסור לקנות בימים הללו, כך כתוב בשו"ת אגרות משה, משה פיינשטיין כותב לבנו שהוא הזמין רהיט מסוים ובעל החנות רצה להביא את זה, הוא כבר קנה את זה, כבר שילם, אבל הוא רצה להביא את זה לבית שלו בימים הללו, אז הוא כותב לו שאל תסכים לכך, תגיד שיביאו את זה לך אחרי תשעה באב. זה יוצא לפסד לבעל הזה, זה תופס למקום המחמד. נו, אז צריך לדון השאלה. אם יהיה המצב ככה, זה לא בטוח שזה תמיד ככה. אם באמת זה המצב שבעל המחסן אומר לו, תראה, אני פשוט יצא עכשיו בשביל זה, אני חושב לזכור מחסן חדש. זה נדיר שיש מצבים כאלה, בוא נגיד, אם יבצע מצב כזה, אז כמובן שנתיר לו, זה לא יותר. זה ההפסד שלו, לא של השני. לא משנה, לא משנה. מצבי הפסד זה לא משנה הפסד של מי. למה שישנה? לשבור, הוא לא מעוניין שיהודי אז יהיה בהפסדים, כל עוד זה לא מתנגש אחד. אסור לתפור, אסור לסרוג, אסור לרקום בימים הללו. וסיפרנו פעם שהחתם סופר, זה לא הלכתית, זה רק לבטא עד איכן הדברים מגיעים, שהביאו לו כיפה שתפרו לו, פעם לא היה להשיג כיפות בחנויות ככה, היה צריך לתפור כיפה לפלוני, אז תפרו לו כיפה חדשה והתברר לו שתפרו את זה בימים הללו, אז כתוב שמה לשון וציווה להשיב הכובע ואמר לא יבוא על ראשי חלילה, כמובן שזה לא מן הדין, אז זה רק מבטא את חומר העניין. אז מה שכלול באיסור התפירה זה גם השלמה. כלומר, יש בגד שהוא כמעט גמור, רק צריך לעשות איזה מכפלת, לתפור כפתורים, להשלים. כל עוד מדובר בתפירת בגד חדש, למרות שכבר רובו ככולו כבר מושלם, כל תפירה אסורה. אבל אם מדובר בבגד שהוא לא בגד חדש, שזה בגד שנקרא,
אבל כשהוא קרוע צריך לתקן אותו, או כפתור שכבר בבגד שהוא כבר קיים, נפל הכפתור, או שצריך לשנות את המכפלת של הבגד, פתאום להשבו בשיעור של צניעות ונודע לאישה או לבחורה שהאורך של השמלה לא מתאים לדרישות של הרבי, שהרבי כותב שהוא צריך להיות באורך שיחסה את הבר בכל מצב שהוא, לא כשמתיישבים מתחילים לזרוק מגבות וקריות על הברכיים במקרה הטוב, בוא נגיד ככה, שהשם יעזור. אז ככה, פתאום לא ידעו שזה הרבה ככה דורש, חשבו שזה העדה החרדית, הקנאים, אלה ששורפים פחים, הם ימצאו את זה. אז פתאום רואים, אוי, מכתב כללי של הרבה, שהרבה בהתערות הדלאלה כותב, לא שמכתב פרטי למישהו, במענה על שאלת רבים, כן? אז הרבי כותב, שאלו לגבי אורך השמלות, והרבי כותב שצריך להיות, שזה המינימום, יש מקומות שזה יותר ארוך גם כן, אבל המינימום הוא שיחסה את הברך, את הברכיים בכל מצב שהוא. אבל פתאום היא שמה לב שהשמלה שלה לא מתאימה, אז היא מבקשת להוריד את המכפלת, אז בסדר, זה תשעת הימים, אין בעיה, זה נקרא לצורך מצווה, שזה מותר גם בימים הללו. עכשיו, רק שנייה, ישראל, נגיד השלמת דיני התפירה, אמרנו שאיסור התפירה זה גם לעצמו וגם לאחרים, לא משנה בשכר בחינם, אם מישהי שזאת הפרנסה שלה או מישהו הפרנסה שלו וקיבל על מנת שיתפור באופן שזה יספיק להיות מוכן והוא לא יספיק, אז מותר עד שבוע שחל בו תשעה באב. והנה עכשיו אנחנו נפגשים בפעם הראשונה במה שאמרנו בהקדמה בפתיחת השיעור, שכללות תשעת הימים, אז יש בהם את השבוע שחל בו תשעה באב, שאז חמור יותר. עד שבוע שחל בו תשעה באב, אז מי שמתפרנסת בזה והיא קיבלה על עצמה, הוא קיבל על עצמו לתפור לפני הימים האלה ולא הספיק, והקונה דורש שהוא צריך את זה דווקא עכשיו, צריך לנסוע, צריך שהוא, אז מותר עד שבוע שחל בו תשעה באב, וכפי שכבר אמרנו, כשתשעה באב חל בשבת ונדחה, הדעת המוגן אברום, שבתפירה וכיבוס יש מחמירים, וכלומר, גם מי שמקילים בתשעת הימים שלו בשבוע חל בו תשעה באב, אבל כשחל בתשעה באב ונדחה, אז המוגן אברום סבור שבנוגע לשני הדברים, תפירה וכיבוס, צריך אולי להחמיר, ובשעת הדחה גדולה, בהתייעצות עם רב מורה יורה, מצב דחוק שמצדיק את זה, אפשר לסמוך על דעת המתירים. אני היום השתמשתי ביתר הזה בנוגע לשאלה מסוימת, אולי אני אספר את זה בהמשך. אבל פי שאצלנו אין הבדל? מה? כן. אבל בגלל שעיקרון יש את ההבדל, אז למרות שאנחנו מחמירים יותר, יש את המשקרים את הרצפה, את המוכרה, ואחר כך יש את מה שנוהגים. אז שבוע שחל בו תשעה באב, הוא נמצא במצב החמור. מה שמעבר לזה, זה מנהג ששולחן ערוך מביא, הרמו מביא, שאנחנו נוהגים להחמיר עוד יותר. אז בזה במצבים מסוימים מקלים. אדם שמתפרנס בתפירה באופן שעם התשעה ימים הוא לא יתפור, הוא פשוט אין לו אוכל להביא הביתה, משלמים לו לפי יום עבודה, ואם תשעה ימים אתה מוציא לו מהחודש שלו, כלומר שליש חודש הוא לא עבד, הוא מביא שליש פחות בסקורת, אם הוא מביא בחודש 5,000 שקל, 6,000 שקל, לא חודש הביא רק 4,000 שקל הביתה, אין לי מה לשלם בסקורת, צריך לדירה, דברים שהכרחים לא יכול בלעדיו, אז כמובן, להידבר עם רב מורה הוראה לוודא שזה בעצם המצב, ואז אפשר להתיר לו. אמרנו שהרקמה היא אסורה, אבל יש תשובה מעניינת של הגאון רבי שלום זלמן אוירבך, שאני מקיש ממנה גם כן על דברים אחרים ששואלים אותי בנוגע לימים הללו. הגאון רבי שלום זלמן אוירבך נשאל בנוגע למחנה קיץ לנערות, וכדי להעסיק אותם צריך להתעסק ברקמה. בזמננו יש את כל הפטנטים האלקטרוניים שאפשר לבלבל את הראש של הילדים שבוע שלם, חודש שלם, בלי שיצלחו אפילו לזוז מהכיסא. אבל בימים ההם, כשרצו לתת תעסוקה כשרה לבנות, אז צריכים לתת להם רקמות.
כמו שנראה באמת את אשתי בבית בימים עלה, אילו התעסקתי המפקחת על העבודות יד בבית ספר שהיא עובדת, אז כל הזמן הבנות רוקמות כבר, פה שכחו כאמר לי, מי זוכר בכלל איך רוקמים, קונים הכל מוכן בכל דבר בלירה. אז, אבל שם הבנות עדיין מתעסקות שבועות שלמים, רוקמים ורוקמים פרחים וציפורים והכל, ועושים, אחרי כן עוד מסגירים את זה במסגרת ותולים את זה בסלון, אומרים לה, מחותנת איזה מוצלחת הקלה שהיא קיבלה. הכל פנים, אבל לא תרגמז, שאלו אותם שלום זמר בימים ההם, מה לעשות עכשיו 9 ימים בלי עבודות הרקמה? הוא ענה ככה, דעתי הענייה, שאין, מישהו כתב שזה פרצה לרבים, להתיר דבר כזה, פרצה. אז דעתי הענייה שאין זו פרצה לרבים. למה? כי צריך לחשוב על הבנות הללו. בוא נגיד שנצליח להסיק אותה בשנה בלי התעסוקה בתשעת הימים והשתעממו. שנה הבאה אתה תרצה לפתוח את הקייטנה שלך. לא רוצה ללכת לקייטנה הזאת. מה קרה? שבוע שלם יושבים שם מגרדים את האף, אין מה לעשות. אז אתה מכשיל אותם לעתיד, ילכו חס וחלילה לקייטנות, לא גן ישראל. אז בפרט הקייטנות של חב"ד, שאנחנו מתעסקים בציבור ברובו הגדול, לא כולם, יש חילות בודדות, מתעסקים ברובו הגדול, השלוח מתעסקים בקייטנות לציבור שצריך להחזיק אותם, לתת להם את כל הכיף שבעולם, ושואלים לגבי מוסיקה, כן, עושים כל מיני תרגילים, כל מיני פעולות שקשורים בליווי מוזיקלי. אז אני רק אומר שעשו את זה לא בכלים מוזיקליים, שהשתדלו לעשות את זה באלקטרוני, שזה כפי שדיברנו כבר פעם בשיעורים קודמים, שזה בדרגה פחות מאשר ממש כלי מוזיקה. אבל זה התשובה של שלומי זלמן אוירבך, זו שמחזיקה אותי ואומרת לי, מה אתה רוצה באמת לנטרל אותם 9 ימים, בשנה הבאה לא יבוא על הקם שלך. anyway, זה עבודות של רבנים שיש בו את הראש, אנחנו פה בשיעור לציבור הרחב, אנחנו ממשיכים בנוגע לבגדים, אסור גם לבגדים חדשים ללבוש, לחדש בגד בימים הללו, גם בגד שלא מברכים שחייה, אפילו נעליים חדשות אסור, אין אם כן, כבר נפשו אותם פעם לפני כן, אז אפשר. טלסקוט וטלס שנפסלו וחייבים ללבוש בגד חדש, אין טלסקוט וטלס חילופין בבית, אז מותר, זה נקרא לבוש של מצווה, שזה מתירים. נעליים שמיוחדות לתשעה באב, פתאום אדם קולט שהנה הגיע ערב תשעה באב, איפה הנעליים של תשעה באב, איפה הנעלי גומי משנה שעברה, במוצאי יום כיפור, קידוש לבונה, שמנו אותם איפשהו, כבר לא זוכרים איפה. אז צריכים לקנות נעליים חדשות, אבל זה תשעת הימים, זה אפילו ערב תשעה באב כבר. זה מותר, את הנעליים המיוחדות לתשעה באב, מותר גם בימים הללו. בנוגע לטיולים, כתוב שלא לערוך טיולים בשם הנאה בימים הללו, כך כתוב בשדה חמד, וביותר צריך להיזהר במקום סכנה, אבל בכלל טיולים בשם הנאה, לא עכשיו הזמן, ולכתחילה גם כן לא שולחים מתנות חוץ מ... אם יש תנועים וצריך לתת מתנות הקלה וכיוצא בזה, כתוב לבר מיצה למשל, לנער בר מיצה מותר לתת את המתנה כנהוג, אבל בעיקרון לתת מתנות וגם לקבל מתנות זה לא הזמן, ובמידה ואם אני לא אקבל את המתנה עכשיו, אני כבר לא אקבל אותה אחרי החג, כן, זהו זה. עכשיו, או כלום, אז נקרא במצבי הפסד, המותר לקבל את המתנה. שלום זלמן אוירבך נשאל שאלה מאוד מעניינת, אבל מעשית מאוד, ידוע בישיבות, יוצאים לחופש לבין הזמנים, יוצאים בערב תשעה באב, ביום שלפני ערב תשעה באב, השנה בערב שבת, שולחים את כל הבחורים הביתה. עד אחרי כן, אחרי בחודש אלול חוזרים. השואל תלמיד את הרב, כשהוא מגיע להורים שלו, הוא רוצה להביא להם מתנה, חצי שנה או שנה הוא לא היה בבית, עכשיו הוא מגיע, הוא רוצה להביא איתו מתנה להורים, והוא יגיע אליהם, הוא יגיע אליהם לפני תשעה באב, אז בתוך תשעת הימים, מה עושים? אז הוא אמר ככה,
שאל תיתן את זה בתשעת הימים, כשאתה מגיע תראה להם שהבאת להם מתנה, אבל בגלל המגבלה של הימים הללו אתה תיתן את זה בפועל אחרי תשעה באב. וככה אני גם כן אומר בשלום לטהרת המשפחה, שכידוע שבימים שהיה לו תורס אז לא נותנים מתנות, אבל אני אחרי לידה רוצה לתת מתנה, או שחל יום הולדת של האישה בדיוק בימים הללו, ואז זה רגיש מאוד, רוצים דווקא כן. אז אני אומר שעשו את אותה עצה של שלום זם לא בחומר, תביא, תראה, הנה זה קניתי כבר עם הולדת שלה, ופועל ניתן את זה אחר כך בגלל המגבלות ההלכתיות. אז גם משיגים את האפקט של ההרגשה הטובה שלא שכחת ולא שלא, אתה לא מקפל את זה מאחורי הגב. צד שני, אתה גם כן לא נותן את זה בפועל. שטיפת רצפות מותרת, יש קהילות שמחמירים שרק בערב שבת, לכבוד שבת, אבל בעקרון על פי הלכה אין שום בעיה של שטיפת רצפות בתשעת הימים. לנגן, לנגן לצורך ללמד שזה לעשה לפרנסה, או כפי שדיברנו בשיעור הקודם מנוגע לשלושת השבועות, שאם מישהו עלול להפסיד את הנלמד, מותר רק עד ראש חודש. ובמקרים שזה צורך באמת גדול מאוד, נצ'ח את סיזור, זה ממש חשוב, אפשר להתיר עד שבוע שחל בו תשעה באב, וכבר דיברנו מקודם שהשנה, דעת רוב הפסקים שאין את הבעיה של שבוע שחל בו תשעה באב. ואני אמרתי לכם בשיעור הקודם, שאני חושב שגם בנוגע לזה, מי שצריך את הנגינה לרפואה, אדם שבעיות נפשיות בדרך כלל, שהוא, מה שמרגיע אותו זה רק שהוא לוקח את הגיטרה או את הפיה או את האורגן ליד ומנגן, אז אני חושב שזה נחשב לצורך גדול, לצורך חשוב, שאפשר להקל עד שבוע שחל בו תשעה באב. אדם שעובד במקומות שמושמעת בהם מוזיקה, אתה מגיע, היום אתה נמצא בחנות בסופרמרקט, בזה כל הזמן יש שטובים מוזיקלי ברקע. ככה, אנשים כבר לא יכולים בלי זה. אם לא ישמע איזה מוזיקה, הוא לא ידע לה איזה הפקת כביסה להוריד מהפוליצה. אבל הוא באמת לקנות רק מה שהוא צריך באמת. אבל ישמע איזה מוזיקה תבגה, יכניס כל מה שיש, צבעים יפים מבחוץ. ימלא את העגלה. העגלה מלאה. למשל, העגלה מלאה. כן, הכל פנים... המוזיקה כשבקורות שמושמעת זה לא בקדש להנות, זה משהו שחלק מהביזנס. יש כתוב של אברון מבוצ'ש, הוא אומר, מדבר שם על הכנסת כלי זמר ביריד, לא כותב מה המטרה של הכלי זמר ביריד. מה זה יריד? יריד מוכרים סוסים, מוכרים, אני לא יודע, מוכרים סחורה, לא? כפי שאנחנו קוראים בסיפורים שנוסעים ליריד, כן? מה זה להכניס מוזיקה? להכניס... להכניס כלזמר ביריד. הוא לא אומר מה זה, אבל אני מבין שזאת הייתה כנראה. כנראה שנמשוך את הקונים. והחנות שלי, אז השפת החנות שלי יש איזשהו כלי, בימים הם לא היה טייפים. שמים שם, אמרים שכלזמר, מישהו מחצרת שם, הכל היום בחצוצרה, ואז החבר'ה באים לשמוע את החצוצרה, ואז רואים שאני מוכר גרביים שיש בלירה. אז, וכמו כן, מי שמתאמן בחדר כושר, כן? גם כן בחדרי כושר, כדי ש... לא תרגיש בכל תנועה שלך שהזזת את היד ואת הרגל וכבר תצא להפסיק, אז המוזיקה מאוד עוזרת, כן? איפה זה וזיילר עדיין פה? יש לו בבניין, אמרת לך, חדר כושר, אז הפעם היחידה שיצא להיות בחדר כושר שהיית אצלו. אז באמת זה, פשוט אתה לא מרגיש, אתה הולך כל הזמן, אתה... ויש לך את המוזיקה הטובה באמת, שאתה נהנה ממנה, אז פתאום אתה לא קולט, אבל אם לא, אז... אוי, בדקה השלישית, אני מסתכל על השעון, עוד כמה יש לי לעשות. אז זה, כל הדברים האלה זה לא מטרה מוזיקה להנאה, זה הכותרת של זה. גם המוזיקה של החנויות ושל מקומות עבודה ושל החדרי כושר, אז אין בזה בעיה. לא להתכוון ליהנות, אדם יכול גם להתכוון ליהנות תוך כדי, אז לשים לב, לא להתכוון ליהנות. בשולחן ערוך נאמר שנוהגים שלא לרחוץ את כל הגוף אפילו בצונן בתשעת הימים,
אבל פניו, ידיו ורגליו מותר בצונן. ויש את השאלות, מה זה ידיו, האם זה רק עד פה, או רק פה, עד הזרוע, מה עם הברך, מה עם הרגליו, מה הכוונה. על כל פנים נראה בהמשך שאנחנו בזמננו יותר מקילים בזה, אבל ראשית כל נראה מה כתוב בהלכה. בשולחן ערוך כתוב, כפי שאמרתי, לא לרחוץ את כל הגוף אפילו בצונן, חוץ מפניו, ידיו ורגליו. בערב שבת חזון כתוב שמותר בחמים ראשו, פניו, ידיו ורגליו, אבל לא את כל הגוף. ויש פוסקים שאסור בסבון, אבל כפי שסיפרתי כבר, שבפוסקים המאוחרים יותר, ואגב שלום זנבור גם התיר את כל הגוף בסבון, והרב גרינגלס, זכר צדיק לברכה, גרינגלס המשפיע, סיפר שהמשפיע שלהם, שקראו לו הרב בורד פוילישר, שהיה מחשובי תלמידי הרב הרש"ב ומגדולי המשפיעים, הוא רחץ את עצמו שם בוורשה או בטבוצק, אני יודע איפה הם היו, בסבון, בערב שבת חזון, לא רק בצינה בחדר האמבטיה שלו, לעיני הציבור במקווה. מותר לטבול במקווה, אבל צריך, רב שלום זלמן אומר, לא להאריך בחינם, זה שנוגעים לשבת במצווה ולהיענח ולהתגרד וכל זה, זה לא הזמן עכשיו לטבול ולצאת. עכשיו, איסור הרחצה זה רק לתענוג, אבל אם זה לרפואה או להסרת לכלוך, כתוב בפירוש שמותר, אפילו בתשעה באב. לכן מותר לרחוץ את מקומות הזיעה שבגוף, כיוון שזה לא רחיצה לתענוג הרחיצה, יוצא להסרת הזיעה שנדבקה. כמו כן, אדם שעובד בעבודה שגורם את הזיעה היתרה, מותר לרחוץ את כל הגוף, לא רק מקומות מסוימים. רק מה כתוב? שאם אפשר לעשות את זה בצונם ולפחות לא בחמים ממש, רק לערב קצת חם כדי להפיג את הצינה במידה ונדרש. האם סבון? זה תלוי במציאות. אם הלכלוך הזה לא צריך סבון, אז בלי. אם כן, אז עם סבון. עכשיו, בנוגע לזמננו, מדינותינו, שרגילים להתרחץ כמעט כל יום, והם מאוד מקפידים על ריח הזיעה, ורוב רובם של הבריאות מאוד רגישים לריח הזה ונגעלים ממנו, אז כפי שכבר דיברתי בשנים הקודמות, יש במוגברום בסימן שינקו פרס, שזה הלכות הרפואה בשבת, אז שם, בספקות, אבל תראה במביא את זה שם בסיף למדלת, ונגיע לתחבושת בשבת, הוא אומר ככה, מותר להחליף בגד אחר, כלומר תחבושת אחרת, מדוע? שאם לא יחליף, יסריח, זה גדול כבוד הבריאות, ועוד, דית לצער, כלומר שתי טעמים, זה גם כבוד הבריאות, וזה יתחיל להפיג לצירח, ואנשים סביבך מרגישים לא נוח, וגם האדם עצמו זה מצער אותו. במילא, אז יוצא ש... וכפי הכך אנחנו מוצאים גם לגבי איסורי רבנן שנדחים בגלל כבוד הבריאות, וכל שכן פה שזה עניינים של מנהג. ואכן ראיתי שבתשובה סיגרוס מוישר, מוישר פיינשטיין כותב לגבי שאלת בני הישיבה. אם ביום חום מותר לרחוץ אחר ראש חודש אב עד ערב תשעה באב, הוא עונה ככה, מאחר שמכוונים להסיר הזיעה ולא מחמתנו, באמת יש להקל. ואחרי כן באמת התפרסם גם כן ממורי ורבי בעל שבט הלוי הרב אוזנר, וכך הלשון שהוא כותב, רק הרחיצה שמטרתה להתקרר או לתענוג אסורה בתשעת הימים, אבל להתנקות ובכלל זה מזיעה מותר. אכן אין לעשות אלא מה שנחוץ כדי להתנקות, ולכן הוא עושה מסקנה, אם אפשר להתרחץ בקרים, אם אי אפשר בחמים, אם אפשר בלי סבון, אם לא אפשר גם אם, ומי שנודף מנורח עליו חובה להתרחץ של כבוד הבריאות. אז זה המסקנה למעשה, וכל אחד צריך לדון באמיתיות עם עצמו, לדעת שפה מדובר בדבר שהוא הפך השולחן ערוך. זה אין ספק, זה לא, אי אפשר לגשת לזה במה שנקרא נונשולט. אז עזוב אותי, מה לא נתרד? זה שולחן ערוך, זה לא מדובר פה איזשהו ספר הנהגות שאמרו למישהו ביחידס, איזשהו עובד. זה שולחן ערוך. שכנוע כתוב שלא,
אבל באים ואומרים לך, תשמע, אתה נמצא במצב מיוחד, ולך מותר. אז אתה צריך להתאים את עצמך, כמו שגם רמוי שכותב וגם רב אוזנה, שלפי המצב, כמה שנדרש ומה שנדרש, ושלא ניקשה לעולם ועד. שחייה, האם מותר לשחות? אז לא הולכים לא לים, לא לבריכה בימים הללו, אבל גדולי ישראל שנשאלו בנוגע אנשים שצריכים את זה לרפואה. לא יודעת כמה זה מצוא היום עד כדי כך, שתשעה ימים חייבים. אבל יש מישהו שקיבל הוראה בגלל בעיות גב, בעיות זה, שהוא חייב לשחות דווקא בבריכה ולא סתם לעשות את התנועות האלה על המיטה. הוא צריך להיכנס לעשות דווקא שחייה לצורך רפואי. אז כתוב שמי שצריך אז מותר אפילו בערב תשעה באב, לא בתשעה באב עצמו. אפילו לא מדובר שחולש בסכנה, חולש תחול כפיזיותרפיה מסוימת שזאת הרפואה שלו, אז גם כן מתירים. צחצוח נעליים, מותר לצחצח נעליים בימים הללו, יש שהתירו, וכל אופן, דעת הגאון של מזלמן אורבך הייתה להחמיר, ורק בערב תשעה באב לכבוד שבת הוא התיר, הוא סבר שזה קשור כאילו באיסור הכיבוס, שעוד נדבר על זה יותר בהרחבה, בשוט יגרוס מוישה הוא פסק ככה, אם הנעליים התלבנו, יש טעם לצחצח נעליים כי זה יותר כיף, אבל עכשיו מספיק גם כן מסמרטות לבוא על זה. אבל יש מצב שהנעליים התלבנו ממש, הלכנו במקום שהנעליים יהיו לבנות, אז מותר גם באמצע השבוע, אומר מוישה. שבת, אז להבריק את הנעליים, לא רק להשחיר אותם, רק ממש יהיו מבריקים ונוצצים, זה אומר שלהקפיד רק לכבוד שבת. עכשיו בנוגע לאיסורי הכיבוס ככה, אז ככה, בנוגע לכיבוס, כתוב בשולחן ערוך שאסור לכבס, הם בגדים, הם סדינים, הם כלי מיטה, מגבות, בפות, חוץ ממחטות וגרביים, שזה מתלכלך בכל יום, זה מותר כאשר זה נגמר ואין יותר מה ללבוש. אבל שאר כל סוגי הבגדים אסורים. בנוגע לגיוץ, יש בזה דעות, האם הגיוץ שבזמננו זה הגיוץ שכתוב בגמרא בחז"ל, ולכן כבר שיש דעות לכאן ולכאן, אז כתוב שמותר רק במידה ומדובר בבגד שגם בלי הגיוץ אפשר בשעת הדחק ללכת איתו ככה. אני רוצה ש... אז זה לא נקרא שממש כאילו זה מה שעשה את הבגד ראוי ללבישה. אבל אם זה בגדים שבלי לגייץ אותם אי אפשר ללכת איתם ככה, אז כותבים הפוסקים שזה באמת אסור גם בגיהות שבזמננו. אלא אם כן לצורך שבת, אם אין לך מה ללבוש לשבת ויש לך בגד ש... זהו, מה, אני חייב ללבוש איזשהו בגד נקי לשבת, אז אפשר להתיר. אבל כתחילה לא להיכנס לזה, לסדר את הכל לפני שמגיעים לתשעת הימים. בנוגע לניקוי כתם, לא לכבס את כל הבגד. יהיה לי כתם על הבגד, אני רוצה לקחת עם מים, לכבס את הכתם. אז לגבי חול המועד דיברנו שאסור, ניקוי כתם זה נכלל באיסור הכיבוס בחול המועד, אבל פה בנוגע לתשעת הימים כותב הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך שלמרות שיש ספר קדמון יותר, יש ספר זכור לאברהם שהכף החיים מעתיק אותו להלכה שאומר שאסור גם ניקוי כתם, אבל הגאון רבי שלמה פסק שנכון שבחול המועד הדין הוא כך, אבל פה בתשעת הימים זה מותר. עכשיו אסור ללבוש ולהציע בגדים מכובסים וכמו כן מגבות מכובסות, אבל יש את זה אבל, בגדים של סופגי זהה כמו הלבנים, כן, תחתונים הגופיות, גרביים, הבגדים הללו שנתלכלכו, אז מותר ללבוש את המכובסים בימים הללו. כך כותב גם שם זמן עוד בכמה מקומות ועוד פוסקים אחרים כותבים ששמו של רב שלמה זלמן שליתר שאת, כי בשכול לא כתוב שלא ללבוש מכובסים, לא כתוב חילוקים אם זה בגדי סופגי זהה או לא, אז כדי להיות בצד בטוח אומר להפיל אותם על הרצפה לכמה דקות, כאילו זה מוציא מהם את ההרגש הטריות. הרי איסור הוא לא הניקיון, אסור ללכת בבגד נקי, יש עניין ללכת בבגד,
הנקודה היא שבגד טרי נותן הרגשה כזאת של נעימות, של חידוש, של ניקה, של טריות. אז את האפקט הזה, הוא אומר, שאם זורקים את זה על המצפה, אז הוא מאבד כבר את הרגש הזה. לכתחילה הוא אומר שגם את התחתונים והגופיות, לזרוק על המצפה לדקה, שתיים, ואחר כך ללבוש אותו. עכשיו בנוגע לחולצה, לא תחתית גופיה, החולצה, מה הדין שלה? אז ככה, בספרי המלאכתים מביאים מפוסקים שבמדינות חמות, כמו פה בארץ הקודש, ארצות הברית, המקומות החמים, אז אדם שאיסטניס, וזה מאוס לו ללכת כבר עם קטונת שהצווארון מתחיל לקבל צבעים לא נחמדים, אז גם קטונת שנתנטפה בעית תנפה בזיעה מותר להחליף בימים הללו, אבל לכתחילה צריך להתכונן לפני הימים הללו על ידי החלפת כמה זוגות, כמו שדיברנו כבר כמה פעמים, שצריך לפני ערב, לפני תשעה באב, כלומר לפני ראש חודש אב, כלומר השנה לפני יום חמישי בלילה צאת הכוכבים, פשוט ללבוש כמה סוגים, כמה פריטי בגדים, כן? מי כותב את זה? נדמה לי כותב את זה האיש של אברום, צ'אט שכותב שאפשר לתבוש כמה בגדים בבת אחת, סגור את הדלת, אבל צריך לראות אותך, תשים חולצה, עוד חולצה, עוד חולצה, תשים חמש חולצות אחד על השני, תראה כמו אותו רב עם הטלסקופוס הזה, ותסתובב בחדר כמה דקות, שזה לא לבוש לא רוצה ללבוש, ללבוש ולפשוט. צריך ללכת עם זה קצת, תסתובב עליו בחזור, תחזור, אתה 12 פרקי תניא שאתה זוכר מתור בחור שלמדת בישיבה בעל פה, ואחרי כן תפשוט אותם, תקפל אותם לאט לאט, תכין לך גרדרובה לתשעת הימים, בגדים שכבר הלכת בהם, והם כבר לא חדשים וטריים, ושלום על ישראל. אני רוצה לסכחון? אדם, אתה עם הדיוקים שלך לפני השקיע של רבנותם, לא צריך להיות כל כך, כן, זה קרוב, לפני השקיע, כתחילו לפני השקיע כמובן. עכשיו, כי אנחנו לא יודעים מתי יצא סקרחובי, אתה יודע מתי יצא סקרחובי, השקיע, מי השקיע ואילך, זה סופק לילה, זה הכוונה מהשקיע כמובן. עכשיו ככה, אם מישהו שכח, אבל כתוב שכן אורך שאסור, אז יש את ההצעה שבשבת לא באופן שיהיה ניכר שזה נעשה מייך עם אישה בסלחון. בערב שבת הוא לובש חולצה טריה, בליל שבת שהוא הולך לישון הוא מוריד את החולצה, הוא לא חייב בבוקר להלביש את אותה החולצה, ילך לארון נוציא חולצה שנייה, את החולצה הזאת שהוא הלך איתה כמה שעות אפילו בלילה, יקפל ישים בארון, אחרי הצ'ונט כמובן, אין מצב שהוא לא הולך קצת... אוי נקשה בשיני בשעה בסטיינוק, אז שוב, הוריד את החולצה, כשהוא קם מהשינה הזאת, הוריד חולצה אחרת, אז יש לו כבר שלוש חולצות, עכשיו שהוא הולך איתה מינכה של ערב שבת, עד, בוא נגיד, עד יום שני, ביום שני הוא יחליף, ככה שהוא ישרוד את זה עד לשבת הבאה, ואהבתי שבו נכון, שתי שבתות, בכלל אפשר להספיק להכין, אבל כמובן כתחילה להסתדר לפני כן, ושלום על ישראל. מי ששכח בכלל להכין בגדים ולא עשה שום הכנות, חופס את עצמו, מה אני אעשה? עכשיו אני נמצא כבר ביום ראשון, שכחתי בשבת, לא הייתי בשיעור או שלא ידעתי מה היצעה הזאת, אני אין לי בגדים, רק את הבגד שאני הולך ואני מזיע, אני חייב רוצה להחליף את החולצה וכיוצא בזה, אז אומר שלום זמן לא ברוך הוא בא להרצאות הטובות לדברים האלה ומביא אותו מחבר הספר דברי סופרים הגדינה ולוד שלו, אני ראיתי עכשיו מודע שהוא הלך לעולמות, הייתה מתחכם גדול, הוא מביא פסק שלו שאומר שלשים אותו במיטה ולישון על זה, ואז זה כבר גם כן כאילו מוציא את הבגד מה,
מערכת הבגדים המכובסים. למה לשים על הרצפה? השאלה הרצפה זה לא יצא כל כך כמו וממש, אתה ישן אז זה כאילו אתה לובש את זה, מה כוח שאתה לובש? זה נמצא על הגוף שלך, וגם כן הגוף שלך לא נמצא בתוכו, נמצא עליו, כן? אז זה כשאתה שוכב, אז הגוף שלך נמצא עליו, אז כאילו כבר הלכת לבוש איתו. כשנזרוק על הרצפה לבד זה תוספת, כן? אמרנו שבנוסף לכאן נזרוק על הרצפה בגלל הבגדים תחתונים, כן? כשהבגדים תחתונים שמותרים בכלל, אבל יש דעות שלא מותרים, אז כדי להיות בצד הבטוח תזרוק גם על הרצפה. אבל פה מדבר לבוש בגד נקי חדש בלי יתרים, אז בשביל זה צריך לשכב, אז זה יצאה טובה. ומה גוי שאתה תלבוש? מה אתה אומר? לתת לגוי לתבוש. זה גם רעיון. להפך, הפוסקים אומרים שהטעם שפה לא כתוב את העצה שלו עלינו, כתוב בדיני אבילות, לתת למישהו ללבוש, שילך עם זה שעה ואחרי כן אני אוכל ללבוש את זה, כיוון שלא עלינו באבילות, אתה, האדם הזה הוא אבל, ואחרים הם לא אבלים, הם יכולים ללבוש. אבל בתשעת הימים אצל כולם תשעת הימים, אתה לא יכול לעשות את העצה. אבל אם יש לך איזה גוי שמוכן ללבוש את זה בשבילך, ואתה לא אכפת לך ללבוש את הבגד שהגוי הלך עליו, בבקשה. פשאוסטה. עכשיו, איפה אנחנו עוזים? בנוגע, מגיע אבל אורח. כובד הבריאס הוא חשוב מאוד, וכידוע שכשמגיע אורח צריך להחליף עבורו גם את הסדין וגם את כלי המיטה וגם מגבת נקייה וכיוצא בזה, אז כמובן שזה מותר, למרות שזה לא מלוכלך, אבל יש ריח גוף, אדם, אתה משכיב אותה בסדין ובקרית שמריח ריח מסוים, אז ידוע שזה דבר מרוס. חשוב מישהו שאכל חילבה. לא יודע, קרה על חילבה, אני סיפרתי, התארחתי באיזשהו בית מלון בטבריה, יש שם כל בית של שתי קומות הוא כבר בית מלון, ושם למדת בעיר העתיקה, אני מדבר לפציבו לפני 50 שנה, מינימום, יותר, 50. אז כן, בית מלון, שלנו שם 6 לירות, ולשון שם בליל שבת, אבל הריח ריח של פרפון מהקרית, אני עכשיו בטח יש אישה שיש לה שם הלילה לפני כן, אני פשוט לא יכולתי לישון, פשוט לא יכולתי לישון, אני איסטיניס בכלל בריח, כתוב ששלושה חיים אינם חיים, אומרת הגמרא, רבי יוסף אמר, כולו התנאיו בי, אחד הדברים, אדם שיש לו רגישות לריחות. הכל פעלים, לא משנה, כשבא אורח מותר מפני כבודו להחליף עבורו את הסדים, את המגבת, נקייה והכל מה שצריך, וכמו כן מי שמנהל בית מלון מותר, וכמו כן בבית פרטי, אם המגבות יתחלכו באופן שמאוס להמשיך להשתמש בהם, אז מותר להחליף גם מגבת אחרת. גם לחבס? לא לחבס, לא מדובר על כביסה, מדובר עכשיו שאסור מכובס. מכובס, אומנם לכתחילה לא, אבל כשמגיע למצב של הפכה הנורמה, ההנהגה הסבירה של גועל נפש וכו', אז מותר. הכלי מיטה גם צריכים להשתמש? מה אתה אומר? הכלי מיטה שמכובסים, צריכים לעשות את משהו לפני. שמכובסים, כתוב שלא מחליפים כלי מיטה בתשעת הימים, אלא אם כן נוצר מצב שזה נהיה מאוס להשתמש בהם, אבל זה משהו נדיר, אלא אם כן ילדים קטנים שקופצים עם רגליים הנעליים ומנגבים את האף בסדין שלי. כל פנים, בנוגע לברית מילה לבעלי הברית מואל סנדק וההורים הסקנים והסקנים, וכמובן מותר אפילו ללבוש בגדי שבת, וכמובן בפדיון הבן בר מצווה ביום שהילד נעשה בן י"ג ב-13, מותר לילד ולהורים ולסבות ולסבתות ללבוש בגדי שבת. בחור שצריך לצאת לשידוך והוא צריך את החליפה היפה, מה לעשות שהחליפה שלו ביום חול בישיבה נראית כמו ישיבה שבוחר, כן, שהחליפה שלו פה נוזל ושם פה ושם, אבל הוא רוצה לצאת, הוא צריך לבוש את החליפה השבתית שלו, אין לו בגד מתאים אחר, אז כרגע שלו זלמן ברוך נשאל, וכך הוא מובא בשם חזון איש, ועוד פוסקים מהדורות הקודמים שמתירו אפילו בגד חדש לצורך השידוך מותר ללבוש.
לא אוכלים בשר ולא שותים יין בימים הללו, ויום ראש חודש הוא גם נכלל בכלל האיסור. במצבי שעתת חג להלן יותר קל ראש חודש מאשר ימים אחרים. עוד מעט נדבר כל מצבי שעתת חג, אז ראש חודש הוא, כיוון שיש פוסקים שנוהגים בכלל להקל בראש חודש, למרות שלא פוסקים ככה, אבל במצבי שעתת חג שנדבר עליהם, אם כבר, אז ראש חודש. אבל בשולחן ערוך כתוב מילים מאוד קשות למי שפורץ גדר ומזלזל במנהג הזה, וכן אוכל בשר, כן שותה יין בימים הללו, ובשר כולל גם בשר עוף אסור, דגים מותר, מבושל בכלי בשרים מותר, אבל בשר אסור, ודווקא יין אסור. משקה, בירה מותר מבחינה הלכתית, הלכת תשעת הימים, שאר עניינים לא מדברים עכשיו בשיעור, כן? יין הבדלה, עושים הבדלה במוצאי שבת, בא עלינו לטובה, אם חס וחלילה מתעכב משיח ולא מגיע, אז אנחנו בתשעת הימים, אז יש שמחבירים לתת את זה לילד קטן, הגאון שם, חמי גולדברג, שליטה, העיד בשם חותנוי שבדל החיים, הגאון של זמן לא יבר, שהוא שתה את זה בעצמו בגלל כמה ספקות שיש בעניין, ובכלל חסידים מקילים בזה, למרות שצלח הרבה בסמסמתי נתנו את זה לילד, אבל שם נזהרו בדברים שלא יתפרש לציבור, ככה זה לא אני יודעתי. עכשיו ככה, יש כאלה, עכשיו בגלל מצבי הדחק שנדבר עוד מעט, כדאי לדעת כמה כללים. יש פוסקים שהתירו לכל בשר שנשאר בסעודת שבת. אתה משאלת לשבת, נשאר בשר, אתה לא צריך לזרוק את זה, אפשר לאכול את זה, אי זה כבר תשעת הימים, אבל קבע שמסעודת שבת, מסעודת מצווה, זה כבר גם כי יש לזה שהוא יותר. לא פוסקים ככה, אבל אנחנו שומרים את זה במערכת כדי למצבי שעת הדחק. שעל ילד בררה, לא אוכל, משגע אותנו, אבל מה כן, הוא רק אוכל, יש עוף, עוף, שניצל, אם זה הוא מוכן לאכול. אבל דברים אחרים, למרות השפע הגדול שיש לנו היום, לא רוצה. אז כתוב שאם אין ברירה, או שילד חלוש חשוב לתת לו דווקא בשר, אז מותר. אז צריך לחפש את, אם אפשר, עד כמה שאפשר את הזמנים שיש פוסקים שיתירו, למשל ערב שבת אחרי חצות. יש פוסקים שסבורים, אנחנו לא פוסקים ככה, שוב, להזהיר ולהזכיר. אנחנו עושים בכלל, רק בשבת עצמה מותר לזה. אבל יש פוסקים שומעים שמערב שבת אחרי חצות, כבר מתחיל קדוש השעשה בזה, כבר אפשר לאכול בשר. יש פוסקים שומעים שמה שנשאר מסעודת שבת, אפשר לאכול, כן? אז כל הדברים הללו כדאי לדעת. יש פוסקים שסבורים שבראש חודש עדיין אין את האיסור. אז אם אפשר להסתדר, לתמרן עד כמה שאפשר, מצבי שעת הדחק שאנחנו חייבים להאכיל בשר יהיו בימים הללו, ואם צריך עוד להוסיף היום יומיים בסדר, אבל לא שנרכז את כל הזמנים שאסורים מצד הדין לפי כל הדעות, דווקא אז לתת את הדחק. טוב לדעת שיש את הדברים הללו. חולה גם מהם בסכנה מותר בבשר, כל עוד הבשר חשוב בשביל הבריאות שלו, ועל דרך זה יולדת בתוך 30 יום ללידה, או מנקת שהיא גם כן מפונקת כזאת, שאם היא לא אוכלת בשר אז זה האוכל שהיא אוהבת, וזה היא אוכלת כמו שצריך, ואז יש לה כמו שצריך חלב, יש את ה... אבל או אישה בהיריון שהיא בחולשה וזקוקה לחיזוק ולא מסתדרת כך עם מאכלים אחרים, ידוע שבזמן ההיריון יש כל מיני דברים שיש בחילות ומרגישים לא טוב, יש דברים מסוימים שאותם מרגישים שאפשר לאכול, אז אם זה רק הבשר אז כמובן שאנחנו נתיר לה. בסעודת מצווה, אנחנו בתשעת הימים, יש סעודת מצווה. אחד הבנים שלי, הבן שואה משפיע היום בבואנוס איירס ובאושר, הוא נולד בבית מנחם אב, אז כמובן שהבר מצווה הייתה בבית מנחם אב. בסעודת מצווה, ברית, פדיון הבן, בר מצווה ביום שהילד נעשה בן 13, מותר לאכול בשר. עכשיו אם
בשבוע שחל בו תשעה באב, כפי שאמרנו, השנה אין לנו את זה, אבל כשאנחנו כבר מדברים על ההלכות, אנחנו מזכירים כבר את זה גם, כן? בשבוע שחל בו תשעה באב, כתוב שיש הגבלה. לא כל מי שמגיע יכול לאכול בשר, רק מניין אנשים, בנוסף לקרובים הפסולים לעדות. כלומר, יש את הקרבה הראשונה, קרובים קרובים, אחים, אחיות, עדודים, ומשם והלאה עוד מניין שיכול לאכול את הבשר. חוץ מזה הציבור האחר שמגיע, הסתדרו בדגים ודברים אחרים. בסתם, לא בשבוע שחל בתשעה באב, כפי שאנחנו רואים שהשנה אנחנו מקילים בכלל בעניין הזה, אז כתוב שכל מי שהיה אוכל בסעודה, גם אם לא היה עכשיו תשעת הימים, מותר לו לאכול בשר. כי יש הרבה אנשים שככה מגיעים לבר מצווה, לוקחים כוס ספית וחתיכת עוגה, וברגע שהבעל השמחה מסובב את הראש, הם כבר בחוץ. כן? אנשים היום נאנחים. וואה, יש להם שלוש בר מצוות על תשעה. מה? שמחה, חבר עושה שמחה, הולך בשמחה, תראו לו, ואף תשמח אותו. הקופונים זה המצב. אז אם אתה אחד ש... מספיק קרוב ל... לא צריך להיות קרוב משפרה, אבל אתה בסעודה הזאת שבר מצווה שלו, גם אם זה היה אכל בחודש אדר, אתה לא בורח, אתה עושה נטילת ידיים, אוכל, אתה אוכל בסעודה, יושב בסעודה את הבר מצווה, אז מותר לך גם כמתשעת הימים. אבל אם ככה אתה לא מגיע, אבל הופ, יש אפשרות לאכול בשר, שמעתם? גץ לעושה בר מצווה, יאללה, בואו כולנו. אז זה לא, זה לא. עכשיו גם כן, אם מישהו שכן אוכל בבר מצווה, משום מה, הוא לא הגיע, אז אורזים בשבילו, איך תביא לבן שלא יכול להגיע היום, אז תביא לו, לא, הוא לא יכול, רק בסעודה עצמה אפשר לאכול. אז מה בנוגע לסיומי מסכת? סיום מסכת כתוב ברמו שמותר לאכול בשר בסעודת סיום מסכת. צריך רק לדעת שהגאון של מזלם לרבוך אומר שמדובר שם מסיים, הוא הבין את מה שלמד, לא שאמר אויסיוס מחכימויס, הוא לא יודע אפילו לשים את אפילו את האסנחתו, אבל צריך לסיים, אני אשים ביום זה, אני צריך לעשות סיום המסכת וזה, אז זה לא הולך. סיום מסכת פירושו שהבנת את מה שלמדת, אבל לא סיום לכבוד אכילת הבשר בלבד. אז כתוב שמותר, זה עכשיו לסעודת מצווה, עד כדי כך סיפרתי פעם שהמהרש"ל כותב בים של שלם ובקמש, צריכים להגיד שהשמחה במוינוי, בסעודת סיום מסכת, או יש השמחה במוינו, כן? הוא רק מספר בהמשך שמה שלפועל הוא הניק ככה שאחד התלמידים עשה סיום מסכת ואמרו שהשמחה במוינוי, והגיעו קוזקים ועשו שם הפוגרום, וכותב, תליתי הסרחון בי שרציתי להניק דבר שלא ראיתי מרבותיי. וזה לימוד גדול, הוא לא חוזר בו מבחינה הלכתית שהוא סבור ככה, רבותיי, אתה, מה אתה בא לפה להמציא את הגלגל? אצל רבותיך ראית שם עושים רבותיי במסעת? לא, אל תמציא דברים חדשים. ככה הוא כותב, שעד כדי כך שהפוגרום מוטלה את זה בו, שלמה הוא רצה להניק דבר שלא ראיתי אצל רבותיי. דווקא סיום מסכת? ואז? סיום מסכת הוא מדבר. רק על סיום מסכת. זה הוא מדבר. עכשיו המסכת הוא מכאן מדבר על סיום מסכת, עד כמה זה חשוב, מגיע למסקנה של להגיד שסיום מסכת. הכל פונים. עכשיו בנוגע למנהגינו, אז בסוף המנהוג כתוב שהרב הרש"ב היה מסיים מסכת כל יום כדי להפוך את הימים האלה למי שמחה, כפי שהגמרא אומרת שיום שתלמיד סיים מסכת אמר המורה אבידנא יומא טבא לרבנן, אני עושה יום טוב לרבנן ביום ש... אז זה הופך ליום טוב, יהפוך יומים אלו למועד יומים טובים, להפוך את ימי האבלות האלה למי שמחה באמצעות הסיומי מסכת. בפועל הרב הרש"ב לא אכל בשר, ועכשיו היה כבר ויכוחים הזה, התכתבויות כמעט, כל אחד קרא את השני במילים ובביטויים, האם באמת מן הקבד שמסיימים ולא אוכלים בשר,
או שמספרים לך מה ברשע בשר, אבל לא, אף אחד לא אמר לך שאסור לך לאכול בשר. אז יש כתבו בכל השטורים ככה, ואלה שהלכו נגד, מי שיש לו סבלות לקרוא את כל ה... אז זה הלך באורז, בכל הקבצים שיוצאים כל שבוע, הלך מלחמת עולם. אני כמעט די השתכנעתי שלכאורה מותר, אבל אחרים כתבו הוכחות. בסיומי מסכת, מתי עושים? אף פעם לא ראיתי שעושים. מה, בחב"ד? בשר. פתאום... איפה ראית סיום מסכת אמיתי? אתה רק בחב"ד כל הזמן. תגיע למקומות שעושים סיום מסכת, סעודה בכלל ראית בסיום מסכת, אתה מדבר על הבשר, כאילו שראית, בערב פסח, מה הסעודה, אתה מקבל שם תמר או תאנה, משהו דומה. סיום רמב"ם לא באותו רמב"ם, זה לא סיום מסכת, כתוב סיום מסכת. אז עכשיו אנחנו מתקדמים קצת, בקייטנות זה מקובל, בקייטנות של חב"ד מקובל שכל יום עושים סיום מסכת ונותנים לילדים לאכול בשר. אבל זה כמו שאמרנו מקודם, אם אתה לא תיתן אז בשנה הבאה יוכל לקמפ אחר. המשתתף צריך להבין מה שהוא, כאילו, לשמוע את ה... לא, לא. אוקיי, הבן איש חי למשל כותב, הוא ממליץ לעשות את זה עם דגים. בסדר. את הסיום מסכת. לא אמרו, זה לא בעיה לאכול דגים, והשאלה היא מותר גם בשר. עכשיו נשאלת השאלה בנוגע לסעודת מצווה, אמרנו שמותר לאכול בשר בסעודת מצווה, מה בנוגע לריקודים, לנגינה? אז כפי שאמרנו, פוסקים רבים מקילים שמותר גם ריקודים וגם מוזיקה, הכל, אדמו"ר הזקן בהלכות ספירת העומר, כי אין לנו הלכות תשעת הימים מאדמו"ר הזקן. בהלכות ספירת העומר ואדמו"ר הזקן שעשו ריקודים ומחולות, ואני נוהג לפסוק, כיוון שבאדמו"ר הזקן לא כתוב בנוגע לכלי נגינה, רק בפוסקים אחרים, בני דורו של אדמו"ר הזקן, פוסקים קדמונים, אבל באדמו"ר הזקן מפורש, תהיה מה שמפורש, מפורש שעשו ריקודים וחולות, אז היה שבע ברכות בשבוע שעבר, במוצאי שבת, אז אמרתי להם, כל המחזיקו אחד השני, להם ככה ורקדנו, לא עשו ריקודים וחולות, אבל ככה, תפסו ידיים בישיבה, תוך כדי ישיבה, התנענו ל... על פי הניגון, זה היה במקום הריקודים והמחולות. נטילת ציפורניים מותרת, יש שאוסרים בשבוע שחל בו תשעה באב, בשנה אין לנו את הבעיה. בנוגע למצבי סיכון, דיברנו כבר שצריך להימנע מספק אפילו שמצבי סיכון בימים הללו, כך קודם אז דחמת, ולכן כשאין בזה הכרח רצוי לא לטוס עד אחרי תשעה באב, אלא אם כזה לשם מצווה. אז רוצים להגיע לארץ ישראל, חוצניקים, רוצים להגיע לארץ ישראל, למה? לא בשביל לעשות טיולים, לשם מצווה ללכת, בארץ ישראל יש מצווה, או לצורך מסחר, ביזנס, זה גם נחשב צורך מצווה. אבל אדם בא לטיול בלבד, אדמו"ר הזקן בסימן רמ"ח, בהלכות שבת, בקונטסה, סיכות נכד, כותב ככה, מרכאות. אבל לטייל, יש להסתפק. כיוון שאינו מתכוון כלל למצוות הליכה בארץ ישראל וצורך איום בקאי גבנה, אדמו"ר הזקן לא מגיע למסקנה, אומר צורך איום בקאי גבנה אם זה נחשב למצווה, מה שאין כי בנגע למסחר מפורש שנחשב למצווה, פרנסה זה מצווה. וכמוכן היציאה לחוץ לארץ שקשור בדבר מצווה, אם זה לנהל קמפ, אם זה קיבוציו הם שגרים בחוץ לארץ הולכים לקיבוציו, או להפוץ לסתר ויד, יש לך שליחס, שומע מצווה לדברה. טיפול רפואי, ובזה אנחנו מסיימים, לשון הרבי באגרות קודש מתאריך ראש חודש מנחם אב. באם אפשר, יש לדחות לאחרי יום התשיעי, וכל עקבה לטובה. ובאם הרופא ידחוק בדווקא את השעה, הרי לעשות זה קודם שבת חזון, ויבשר טוב בטוב הנירא והנגלה.